השאלה היא שבאחד המקומות הבנתי שכתוב שיש אנשים שחושבים שהרע הוא בשביל שנוכל להרגיש את הטוב. ואני הבנתי שאפשר, למה שלא יהיה טוב תמיד? למה צריך את הרע בשביל להרגיש טוב או משהו כזה? שיהיה תמיד טוב וזהו. אז על זה רציתי לשאול, אמרנו פעם שאם הכל היה שולחן, אז זה המשמעות לשולחן. אוקיי, מה השאלה? אז השאלה היא, אם הכל היה טוב, אז אין משמעות לטוב. זה מילא לא מובן, מה טענת? אתה בחור פיקח. אז מה הוא שואל? הוא אומר כזה דבר. בספר כתוב שאנשים חושבים שהרע קיים כדי שתדע להעריך את הטוב. אז אני אמרתי, אם אני מעליך השכל, אז היית מבין שאולי יכול להיות רק טוב. בוא נקרא את הפסקה. איפה זה הפסקה? 251. כן, אני נתת לך דוגמה שזה הפוך. חכה. בוא נראה. השאלה ברורה, אבל בוא נראה אם זה כתוב בטקסט, אפילו את התשובה. איפה זה כתוב? זה כתוב בעוד יש להתבונן, אני בונן את הטיפשות. באמצע. אוקיי, שהרה הוא לטובה. שהרה בתכלית היא טובה. והסיבה שהרה לאדם בחיים זה רק בגלל שיש טוב. כן. אם הרה לא, וכאשר הכל רע תמיד. אוקיי, פה כתוב משהו אחר. לא, פה כתוב משהו אחר. פה כתוב שכמו שאתה אומר שהרה קיים כדי לעשות טוב, אז יכול להיות שהטוב קיים כדי שתרגיש את הרע. זה מה שכתוב פה. פה לא כתוב את מה שאתה אמרת שכתוב. נכון, אני לא זוכר. עכשיו, רגע, יפה, לא, זה חשוב. כן. חשוב. טוב. יש פה טיעון אחר. יש פה טיעון אחר שאומר... הבנתי מה אמרתי. הנה, והטיפשים חושבים. איפה זה פה נמצא? כן, נכון. אוקיי, הטיעון הוא פשוט, האם יכול להיות שיהיה טוב בלי רע? הוא אומר, אני אמרתי פה בספר שהטיפשים חושבים שהרע נוצר כדי שתוכל להרגיש טוב, והוא אומר, רגע, אבל אם לא יהיה לך טוב ולא יהיה רע, אז לא תדע, אם לא יהיה רע, אז לא יהיה טוב. אתה בא אומר שכאילו שהטוב כאילו נוצר כדי, הרע נוצר כדי שתרגיש טוב, זה שאלה אחת, כאילו זה... ושהטוב והרע, בוא נקרא את זה בעמוד השני, זה משהו אחר. זה בעמוד 253. אתה לא צריך ספר. לא צריך ספר, אז תקלו. כתוב ככה. האנשים הדיכוניים ממציאים המצאות שאלוהים ברא אצל האדם חיסרון כדי שהוא יוכל לתת לו טוב. והטיפשים שוכחים שאלוהים עצמו טוב לו גם בלי תחושה של חיסרון. ויש כאלה שאומרים, אלוהים ברא את הרע כדי שיהיה לך טוב. כן. אבל אלוהים עצמו מושלם לו, גם בלי שיהיה לו רע. טוב, וגם אם יש לאלוהים חיסרון, הרי יש החיסרון שלו עכשיו, מה כתוב פה הדבר? כתוב ככה. מה שאני אמרתי, נמצא במה שנייה, חמישים. אמרו תודה, חמישים. מה חמישים בהתחלה? אחת הדעות המטופשות ביותר שיש בעולם, תקרא בהתחלה. לא, בסדר. הנה הבנו, אתה צודק, נכון. אז אמרו מתן חמישים כתוב ככה, כתוב, אחת הדעות המטופשות ביותר שיש בעולם טוענת כי הסיבה לכך שיש רע היא כדי שתהיה משמעות לטוב. כי אם לא יהיה חושך, אז איך ידע האדם להעריך את האור? האנשים שמחזיקים בדעה הזאת הם אנשים מובללים וכו', והכל בגלל הטיפשות. והעניין הוא, מה כתוב? כי ראשית כל יש לזכור שהפוטנציאל של המציאות הוא אינסופי. ומאחר שהוא אינסופי, במילה זה אומר שיכולה להיות מציאות שבה יהיה לאדם רק טוב, רק טוב, ושהאדם יוכל להכיר בטוב שלו בלי שיהיה לו כל רע. הנה, אבל כתוב פה את זה, את התשובה גם כן. אבל לא, זה... ולמרות, כתוב, ולמרות שעכשיו במציאות שלנו האדם מעריך את הטוב בגלל הרע, נכון, במציאות שלנו כרגע, אתה יודע להרגיש טוב רק בגלל שיש לך קונטרסט של רע, אבל כאשר בוחנים את העניין מנקודת המבט שקודמת להפרדה של הטוב והרע, בנקודת המבט הזאת, אין שום סיבה מוצדקת לכך שיהיה רק כדי לעשות טוב. למה? ואז יש פה המשך, אבל מה אני בא לומר? אני בא לומר, עכשיו, אתה חי בחוקיות שבלי רע לא תדע מה זה טוב. אבל עכשיו זאת החוקיות, אבל זה לא משהו מחויבת. זה נכון. רגע, מה זה נכון? זה נכון שמה? זה נכון שבעצם אני כרגע נמצא תחת החוק שאומר שבשביל לחוות טוב אני צריך רע,
וממילא זה אומר, אבל ממילא זה אומר שזה לא מחויב. כן, אומר זה לא מחויב, כלומר, המציאות נמצאת במצב של אין סוף, ויכול להיות שאחת האפשרויות זה טוב בלי רע. עד כאן. עכשיו, על זה אני שואל. אנחנו אמרנו פעם, לקחתי מקום אחר, אמרנו שאם הכל היה שולחן, לא היה משמעות לשולחן. זה בחוקיות. זה בחוקיות של העולם שלנו כרגע, נכון? בחוקיות של העולם שלנו כרגע, לא יכול להיות שיהיה קיים רק שולחן. נכון. כי אם יש רק שולחן, אז מה זה שולחן? כלום. נכון? נכון. אז זה משמעות לשולחן. נכון, אוקיי. כי זה דבר מפוכו. כי אם הוא אין סוף, אז איך הוא צמצום? נכון? אל תמשיך, אל תמשיך. אני אמשיך, כי אני מראה לך איך זה מתנקז. אוקיי. אתה בשכל שלך לא יכול לחשוב שדבר מפוכו זה אחד. אתה לא מבין איך אני חושב כאן, אתה עושה לי תרגיל ואתה שומע לי, למה אני באת אותי, יופי, תודה רבה. הוא חושב שאני מנסה לעבוד עליו. נכון? מה לעשות? זה לא אומר שאתה עובד עליו, אתה אומר שזה מה שאני חושב. אני מרגיש את הטריק. טוב, אתה מרגיש, אתה קולט את השקר. אבל מה שאתה לא מרגיש. אבל מה שאתה לא מרגיש זה את הטריקיות שאתה עושה לעצמך. זה נכון. עכשיו בוא נקשיב, בוא נתחיל עוד פעם. בוא נתחיל מההתחלה ותראה איך הכל יסתדר לך. אתה בן אדם? כן. אתה עכשיו יכול לחשוב על דבר שהוא בגודל אינסופי? נגיד שכן. טוב. נניח, תדמיין אינסוף, דמיינת. עכשיו תדמיין שולחן, דמיינת. עכשיו אתה מסכים איתי ששולחן זה נקרא דבר בגודל סופי? כן. אתה מסכים איתי שאינסופי זה לא שולחן? יכול להיות שולחן בגודל אינסופי? האם יכול להיות שולחן בגודל אינסופי? לא. כן, אבל לא, איך? למה לא יכול להיות? כי שולחן... אם הוא בגודל אינסופי, אז הוא אינסופי. אז למה זה שולחן? אולי זה כיסא? איך אתה יודע שהוא שולחן? אבל אם הוא אחד, כאילו. אם הוא בגודל אינסופי, אז איך הוא שולחן? נכון? תשמע, אתה מתכוון שהוא ממלא את הכל. מה זה אינסופי? ממלא את הכל. אבל איך אתה חבר מקום וזמן? מקום הוא אינסופי, וזמן הוא אינסופי, ושניהם כאילו... זה יותר גדול משניהם. אם יהיה שולחן שהוא יותר גדול מהמקום ויותר גדול מהזמן, אז הוא שולחן? למה הוא שולחן? אולי הוא כיסא? נכון? עכשיו, אתה בשכל שלך אומר, או שזה אינסוף, או שזה שולחן. לא יכול להיות שולחן שהוא אינסוף, נכון? נכון. יפה. עכשיו בוא נלך... רגע, יש לי משהו לגבי זה. גם הצ'אנג מנג הזה שאמרנו, אין לו משמעות, ובכל זאת הוא קיים. זה לא מה שזה לא... יש לו משמעות חלקית, כי אתה יודע שהוא לא שולחן. צ'אנג מנג, אתה יודע מה זה? זה לא שולחן, זה לא כיסא, זה לא זה, זה לא זה. זה צליל. לא משנה, אתה יודע עליו משהו, אתה יודע שהוא לא אלוהים, בסדר? עכשיו בוא נתקדם. אתה יודע נגיד שהוא לא יודע מה זה, זה גם ייחוס. הצ'אנג מנג הזה הוא לא ממלא אותו. כי אנחנו יודעים שזה משהו שהוא לא יודע מה זה. אנחנו יכולים לדבר על זה. לא, אנחנו יכולים לדבר על זה כעל משהו שהוא לא יודע מה זה. עכשיו, איך התחילה השאלה שלך? אתה, מה שאלת? אתה שאלת, מה אמרנו? אמרנו שאם יהיה רק שולחן, אז לא יכול להיות שולחן. אז אין משמעות לשולחן. אז אתה אומר, אז זה כבר לא שולחן. כן, זה כבר לא שולחן. אז אתה אומר על אותו משקל, אם יהיה רק טוב, אז זה כבר לא טוב. אז איך אתה אומר שיכול להיות טוב, רק טוב? נכון, אבל אני מסביר לך למה אתה שואל את זה. אתה, בוא נלך על השולחן. האם יכול להיות שיהיה קיים רק שולחן, ואף על פי כן יש שולחן ולא כיסא? אתה אומר, לא יכול להיות. למה אתה אומר לא יכול להיות? כי אתה אומר, לא יכול להיות שזה יהיה רק שולחן, שזה יהיה אינסוף, ושבו זמנית, זה יהיה שולחן ולא כיסא, שזה צמצום. תחליט, או שזה צמצום, או שזה יש, או שזה אין. או שזה מחוץ לזמן ולמקום, או שזה בתוך הזמן ולמקום, נכון? עכשיו, אתה כרגע בתודעה שלך, לא יכול להבין שמה שמחוץ לזמן ולמקום, ומה שבתוך הזמן ולמקום הוא אחד. אתה יכול להבין את זה בצורה חלקית, אתה לא מבין את זה עד הסוף. עכשיו, מהצד של השכל, עוד פעם נלך לשכל ולאין שכל. מהצד של השכל שלך, אתה אומר, תראה, או שזה קיים בתוך זמן ומקום, או שזה קיים מחוץ לזמן ומקום, או שזה גדול מהזמן ומקום, או שזה בתוך הזמן ומקום, לא יכול להיות שזה גם וגם. ובגלל החשיבה הזאת, אתה אומר, אם יש רק שולחן, דיינו, אם זה יותר גדול, אם אין זמן ואין מקום, יש רק שולחן, אז אין שולחן.
אבל זה רק מהחשיבה שלך שאומרת שלא יכול להיות שזה יותר גדול בזמן והמקום, ובו זמנית זה יהיה בתוך הזמן המקום. אבל אם אתה תבין שאין הבדל בין יש לאין, אם אין, ואז על המשקל הזה אתה אומר, אז אם יהיה רק טוב, אז למה זה טוב? כי אם זה אין סוף טוב, אז זה כבר לא צמצום של טוב. נכון, זו אותו שאלה. יפה, אז זה כן קשור, קשור. אבל אם אתה בשכל שלך, אבל תבין שהשאלה שלך שאומרת שאם יהיה רק טוב, אז לא יהיה בכלל טוב, על אותו משקל שאם יהיה רק שולחן, אז לא יהיה שולחן, היא נובעת מתוך המחשבה שאומרת שלא יכול להיות שישות בגודל אינסופי תהיה בגודל סופי בו זמנית. אבל זה החוקיות שיש לך כרגע. אבל הפוטנציאל של המציאות אומר שיכול להיות שתהיה ישות בגודל אינסופי, שהיא גם בגודל אינסופית והיא גם סופית. ומהצד הזה גם יכול להיות שיהיה רק שולחן, ואף על פי כן יהיה שולחן ולא כיסא, ויכול להיות שיהיה רק טוב, ואף על פי כן יהיה טוב ולא רע. אתה הבנת? כן. מה אתה, מה אתה תסביר? לא, יפה, זה עוד קשה לוגי, אני מחפש כל הזמן מה אני לא יכול לחשוב, מה אני לא יכול לחשוב, וזה מעניין, כי כל פעם נתקע בקטע הזה, של האם, כי מה ההבדל בין היש ולהן. אתה יכול להגיד מה זה ההן, אתה יכול להגיד מה זה יש, אבל כששניהם ביחד קשה לנו מאוד לתפוס את זה. כאילו שגם אישות מצומצמת, היא גם מצומצמת, אבל היא גם אינסופית. תתרכז, בוא תשמעו משהו מעניין. להגיד, מה זה זה? זה צורה, נכון? עכשיו, זה ספר? זה לא ספר. האם הספר... הקיום שלו תלוי בקיום של הכוס? לא. בשכל? לא. האם הספר, האם זה מהווה את הספר? לא. אבל בספר כתוב שזה מהווה את הספר. ושכל דבר מהווה את הספר. שכל צורה... נכון. שכל צורה מהווה את כל המציאות. עכשיו, זה דבר והיפוכו. כי אם זה צורה, זה אומר שזה לא כל המציאות. אז איך אתה אומר שזה מהווה את המציאות? כי כל חלק מהמציאות... נכון, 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 נכון. עכשיו, מצד השכל הזה, מצד השכל הזה, אתה גם לא יכול להבין, אתה אומר, כי אתה אומר, לא יכול להיות. אם זה צורה, אם הגדרת את זה, אם אמרת לי שזה ספר ולא נעל, אז איך אתה אומר לי שזה יותר גדול מכל המציאות? אתה יותר קל להביא דוגמה שכל המציאות מגדירה את הצורה, זה יותר קל, מהווה את הצורה. כן, אבל אתה לא יכול להגיד שצורה... מהווה את הכל. כי תחליט, זה מהווה או שזה צורה? זה יש או אין? זה צמצום או אין סוף? זה יש סוף או אין סוף? יש סוף, אין סוף. שולחן זה יש סוף, הנה זה השולחן, זה הכיסא, ויש רק שולחן, זה אין סוף. עכשיו, אתה לא מבין שזה גם יש וגם אין, בו זמנית. מה שאני בעצם בא לומר, השאלה שלנו, האם יכול להיות טוב בלי רע? ושאתה תדע שהוא טוב, ושלא יהיה לך רע. האם זה יכול להיות? כן. אז בהיגיון, זה לא יכול להיות.